ככל שהפתרון יותר פשוט, יש לו יותר סיכוי הצלחה ליישום, ובעיתות משבר ובפרויקט DR על אחת כמה וכמה. רשות העתיקות היא רשות סטטוטורית שמטעם חוק רשות העתיקות אחראית על כל הטיפול והשימור בעתיקות במדינת ישראל. אתגר משמעותי שיש לנו במערכות המידע זה היקפי המידע האדירים שנוצרים כחלק מהפעילות הזאת. יש לנו מעל פטה, היום כבר פטה וחצי של דאטה שצריך לנהל, לגבות, לאבטח ולאפשר את הזמינות שלו לעובדי הרשות והאזרחים. עם תחילת המלחמה, מערך הדיגיטל ויחידת ה-CCOE הבינו את המשמעות של פרויקטי DR בממשלה. בפנייה שלנו הסכימו לסייע לנו על מנת שנתחיל בפרויקט כזה. קומית הציגו לנו שתי חלופות. החלטנו בסופו של דבר ללכת על GCVE בענן גוגל קלאוד. הפתרון DR שלנו שיישמנו ביחד עם קומית הוא ייחודי, כי הוא בעצם נעשה לראשונה בארץ, לראשונה בנימבוס, והוא נעשה בתהליך מאוד מהיר, אבל בגלל הטכנולוגיה ואופן יישומה, הצלחנו להגדיל את כמות השירותים והשרתים פי 3 ללא עלות נוספת. זה דבר מדהים. כמו כן, הפתרון הזה של GCVE אפשר לנו ליישם פתרון גם בזמן חירום, מבלי שהצוות תשתיות יצטרך ללמוד טכנולוגיה נפרדת. ערך עסקי משמעותי גם בהיבט הכספי וגם בהיבט התפעולי. בראייה לאחור על הפרויקט DR בנימבוס, עם כל המורכבות של הסקיוריטי ולנדינג זון שהיה חדש לנו איך להתמודד ולהקים אותו תוך כדי תנועה, אני חושב שהפרויקט הזה הוא מוצלח בצורה פנומנלית. אני לא מכיר עוד פרויקט ב-GCVE שבוצע בארץ כך. הייתי ממליץ לכל גורם, אני גם ממליץ למי שפונה אליי, לבוא ולבחון את הפתרון הזה, וקומית הצליחו לעשות אותו טוב.